את כל מה שאין לה, ואף אם על החיים תן לה, כל אני נותן לה, את כל מה שאין לה, מתוקה מהחיים של 32, ממשיכים לבית קפה, תראו לך על הקצף לב, יצא להם יפה. קראו בשם שלי, ניגש לקחת לי קריך, אבל אני שהייתי בול צריך, זאת אהבה, מיד אני יודע, לא כמו עם זאת שהייתי לפניה. תן לה רוז אני נותן, שם סכום ומלח, ויפים על החיים תן לה, כל אני נותן לה, נרד לים או מלח, מתוקה מהחיים. שלוש תשרים במים, השעון קצת התחרפן, אומר לך בוא נשחה, את לא רוצה בגלל הפן. בין הגלים יש את קרבה של אוקוס, אני והיא שתים לנו על רודוס, רודוס בלגן ברודוס, רק אני ולא מוקפים בחברים, רודוס בלגן ברודוס, רק אני ולא וחמש מאות רוסים. נו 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 נו, תשע שלוש חמש אחת, נותנים בשש בבן גוריון, שם את היד במכונה, לא צריך דרכו, בעוד שלוש דקות תהיה לי כמונית, תחביבים ים ודיאטון, הנהגת עירונית. נו נו נו, תן, תן תקטון בזה נותן לך, את כל מה שאין לך, ויפים על החיים, תן לך, כל החיים.